לרונלדו אין הרבה חברים מעולם הכדורגל, אבל יש אחד איתו שומר על קשר עוד מהימים במנצ'סטר יונייטד, והוא ריו פרדיננד, שלכבוד ערוץ היוטיוב החדש של קריסטיאנו, הוא טס לבית של הכוכב בפורטוגל בכדי להכין איתו סרטונים לערוץ. אבל גם לריו יש ערוץ משלו, עם קצת יותר ממיליון מנויים, כן כן, לא ה-62 מיליון מנויים של רונלדו, אבל עדיין גם הוא צריך לספק לו תוכן. וכך יצא שהוא יצר ולוג למנויים שלו, שמתאר את המסע מלונדון, הישר אל האחוזה של רונלדו בפורטוגל, מהמטוס, להסעה ועד לבית של הכוכב. בסרטון האמת תוכלו לקבל הצצה אל מאחורי הקלעים, אל האולפן שבנה רונלדו בבית. מרשים מאוד. בנוסף, קצת הקפצות עם רונלדו ג'וניור בסלון, ואלו מאוסף המכוניות היוקרה של רונלדו הוא בוחר להשאיר בפורטוגל. ואת כל זה אתם יכולים למצוא בערוץ של ריו פרדיננד.